אין ספק שאקסל היא אחת התוכנות הפופולריות ביותר בעולם, אם לא באמת מספר אחת. לא לחינם אני מחזיק בטייטל מומחה אקסל, תוכנה שמרתקת אותי כבר 30 שנה. הדיסק הזה ללימוד האקסל לגרסת 2013, שההבדלים בינה לבין הגרסות היותר עדכניות היום, באמת הם לא בשמיים, בטח לא ברמה של קורס מתחילים וקורס משתמשים, ברמות הגבוהות יותר באמת יש כבר כמה ניואנסים חדשים מעניינים, שגם על זה ניתן את הדעת בהמשך. כרגע בואו ונכיר מה אומר לכם, מה נותן לכם ערכת ההדרכה. אז ככה, הדיסק עצמו, הקורס עצמו בנוי תחילה בתרגילים. יש פה 7 תרגילים. התרגיל הראשון, תרגיל בנושא של בניית טבלה עם כל העיצובים והחישובים וכן הלאה, ולאט לאט אני מעלה ברמה ומוסיף עוד נדבכים. אחר כך יש תרגיל שמדבר על תאריכים, על השילובים בין התאריכים, אחר כך עם זמנים, כניסה ויציאה ושעות נוספות וכן הלאה. בהמשך תרגיל על דאטאבייס, על כל נושא של עבודה עם בסיסי נתונים. אני רגע ברשותכם מעביר את המסך לתוכנת האקסל. כבר תבינו מה הקשר. אתם רואים כאן למעלה את המילה בית. במילה בית יש את הקבוצות, לוח, גופן, ישור, מספר, סגנונות, תאים. וככה כל אחד מהתפריטים. עכשיו בואו נחזור להדרכה. כשאני בא להדרכה, ואני רואה כאן בצד ימין בצורה עומדת, כתובה המילה בית, ככה על הצד. ולצידה את המילה לוח, גופן, ישור, מספר, בדיוק כמו שראינו מקודם. וכל אחד מהעיגולים האלה שאתם רואים כאן, הוא סרט. כאורכו, כ-10 דקות, לפעמים פחות, לפעמים יותר, בממוצע. סך הכל מדובר פה על קורס מקיף של כ-15 שעות עם 150 סרטוני הדרכה. קורס גדול, רציני, מקיף, עובר על כל התוכנה לרמת מתחילים, מתקדמים ואלף אחד רעיונות. לא חייבים לעבור על הכל, אבל הכל נגיש, זמין וכן הלאה. בהמשך אתם רואים כאן למטה את הבא ואת הקודם, ואתם יכולים לעבור לתפריט הבא. התפריט הבא מטפל כאן עדיין בתפריט בית ומתחיל את נושא הוספה. אז הנה כאן בטבלאות, טבלת ציר, יש כאן בערכות כל נושא של בעריכה, כל נושא של מילוי מהיר וסיכומים אוטומטיים, וככה אני עובר אתכם עוד ועוד נושאים למעשה על כל התוכנה כולה. תחום הנוסחאות. תחום הנוסחאות מאוד אהוב עליי. אני בימים אלה ממש מוציא סדרה של קורסים על שימוש חכם בנוסחאות, ממליץ לכם לעקוב אחרי זה. תפיסה מאוד מעניינת ממש של לקחת את אותם נוסחאות אבל להשתמש בהם בשילובים ולתת פתרונות יצירתיים שבחיים לא הכרתם ולא חשבתם אליהם. באמת מרתק אותי. אז זה תחום הנוסחאות, וגם כאן נתתי לכם פתרונות על כל אותם נוסחאות בקשת שלמה של נושאים. רואים נושאים מתמטי וסטטיסטי ומידע ווילוקה ואלף אחד אפשרויות. אם דיברנו על וילוקה, אז יש כאן באמת מספר דוגמאות עם כל התפיסות איך עובדים בוילוקה בשיטה כזאת, עם פרמטר אפס, בלי פרמטר אפס וכו' וכו'. אז ככה אני עובר איתכם על כל התוכנה, באמת התוכנה היא מקיפה וגדולה. כפי שאמרתי, אקסל זה המומחיות שלי. הדיסק עצמו מוצע לכם לכל מי שירצה הקורס הזה. היום זה כבר לא דיסק, אם הקורס הזה ניתן להורדה בהתאם להנחייתי. ערכו עולה 99 שקלים, כמו כל קורס אחר שכאן אני מוכר. ותפנו אליי, אשלח לכם לינק ותוכלו להוריד אותו אליכם למחשב הפרטי שלכם. היתרון בזה שכולו נגיש לכם תמיד, ללא תלות באינטרנט. המהירות מהירה, האיכות גבוהה, אין כאן איכות בגלל רשת או בגלל סיבות אחרות. קורס מקיף, ממליץ לכם, באמת מתחייב שכל מי שיכנס וילמד אותו, יוכל להכיר את התוכנה מעל ומעבר לכל צרכים. אז שיהיה בהצלחה.